אנחנו יכולים להתחבק, אין לי בעיה עם זה. אני לא מסתכל על שום דבר אינטימי. אני ממש לא זוכרת שסיימתי תפילה, נעצרתי כבר פעמיים, לא זוכרת שצריך לסיים תפילה בראש חודש בגלל ההתעטפות בכלים. אגב, היה כאן קודם בחור שהתעטף עם סליחה על תקן של טלית, צורות. מבחינתי מותר לו, למה לא? כל אחד איך שהוא רוצה שיתעטף. בגדול מה שקרה פה היום, זה מראה שכשישראלים מחליטים לקום ולעשות מעשה, אז אפשר לעצור את המגמה הזאת של התחרדות ושל קיצוניים. היום פעם ראשונה ב-22 חודש לא עשו פה. אין לי שום דבר נגד חרדים, יש לי בעד כולם, יש לי כולם יהודים, כולם בני ישראל, ושכולם יבלו ויתפללו כפי שהם מבינים, כפי שהם רוצים. וענת, גימיק תקשורתי יפה להביא את משחררי הכותל. חבר'ה, אתם תסתכלו לי, זה לא גימיק, אנחנו צריכים אותם. עובדה שאם הצנחנים הצלחנו להתפלל היום כמו בני אדם בלי מעצרים. אנחנו לא באנו להילחם, באנו רק באתם, זה מספיק. להתחבר. טוב, סליחה, אני חייב לרוץ לעבודה. את חושבת שהסיבה שלא גירשו, עצרו אתכם? אני חושבת שמי המפכ"ל שנה שלנו ומטה, זה שהצנחנים, שכולנו רואים בהם את האידיאליסטים, המפכ"ל גם היה בצנחנים. המפכ"ל גם היה. זה שהם רואים בהם את השפויים והאמיצים ודוברי האמת שביניהם. ואני כל כך רגילה לראות את הפנים שלך, אבל פעם ראשונה שרואה אותם מדברים. יכולה לבוא אליי הביתה ונדבר הרבה. עוד תמונה אחת. דוקטור יפעת, איזה פרצוף חשוב. גם ברקע מאחורה, בבקשה, אנשים, מאחורה.